אני רוצה להסביר על המאבק שלנו, שזה עכשיו התחיל לקחת כאילו דרך לכיוון נכון, והולך עכשיו בצורה יותר חזקה ממה שהיה לפני. והמאבק שלנו הוא היה, כמו שאמרנו לפני בכנס בדצמבר, היה על הזכויות עובדים, והיינו רוצים בהתחלה כאילו להגיע להסכם קיבוצי, שזה צריך לתת לנו כאילו הסכם שישמור לנו זכויות בסיסיות לעובדים, זכויות סוציאליות, צורה להתנהגות מהנהלת האוניברסיטה עם העובדים. ואנחנו ראינו ש הסכם כזה יכול להיות אחרי כמה חודשים יתחלף עם הקבלן שם אצלנו, ואחר כך אנחנו צריכים להתחיל מחדש במאבק. אז שינינו את הכיוון מלהגיע כאילו עם הקבלן להסכם, הסכם קיבוצי, והלכנו על הכיוון של העסקה ישירה, כאילו לנהל את המאבק מול האוניברסיטה ישר, כאילו בשביל להעביר אותנו להעסקה ישירה. התנאים שלנו באוניברסיטה, מי שלא יודע, אין לנו שום זכויות כמו של כל העובדים באוניברסיטה, כאילו שם. אם לא רוצים להכיר בנו כעובדי אוניברסיטה, והסיבה היא לא כל הסיבות שטוענים, גמישות ניהולית, כלכלי, לא יודע, הרבה יעילות, מה יעילות, זה סתם. כל העניין הוא של כסף. כמה שהאוניברסיטה יכולה לחסוך כסף, ולא מעניין אותה שום דבר אחר. אנחנו אומרים ככה בקשר לאוניברסיטה. אנחנו טובים בלבוא מחמש בבוקר, לפני כל הסטודנטים והסגל וכל אלה שעובדים באוניברסיטה, הם ישנים בבית. אנחנו קמים בבוקר מוקדם, מגיעים למקום עבודה, מנקים את הכיתות, מנקים את המשרדים, מנקים את השירותים, מכינים את הכל בשביל מתי מגיעים העובדים באוניברסיטה והסטודנטים. אם באים ורואים את הכל מוכן, נכנסים לכיתות, לומדים, והכל בסדר. עכשיו, אנחנו שואלים שאלה כזאת, אנחנו טובים בלעשות את הדברים הזה, את הדברים האלה באוניברסיטה, כאילו לנקות ולסדר את המקום, ולמה אנחנו לא טובים להיות עובדים מהמניין? אנחנו כל השנה, כל יום, בכל השנה אנחנו נמצאים שם ומנקים ומסדרים את המקום. למה האוניברסיטה לא רוצה לקחת אותנו לעסקה ישירה? עכשיו אנחנו ראינו שמשהו אנחנו מנסים לעשות עם האוניברסיטה, לדבר אותם גם כן עם המנכ״ל, הוא מורח אותנו ולא שם כאילו לא שם לב שלנו, הוא מורח וכל פעם כן, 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 שומע אותנו ולהתראות. אז אני פניתי עם כוח לעובדים, לסגל הבכיר ולאגודת סטודנטים, התחלתי ליצור קשר עם הוועדים באוניברסיטה. הקמנו שם מה שנקרא פורום שכנים. התחלנו לשבת כל פעם ולהסביר על המאבק. הגענו לזה שבסוף התחלנו לדבר עכשיו בצורה בשבוע שעבר, והזמנו את כל המרצים במבנה גלמן, וישבנו איתם והסברנו על המצב שלנו, על הפגיעות שנפגעים העובדים שם בעבודה. והבטיחו שהם יתחילו
בצורה רצינית, כאילו, להכין לשביתה. כאילו, הם רוצים עכשיו, התחילו ליצור קשר ושלוח מיילים לכל המרצים באוניברסיטה, והם מתכוונים עכשיו לכיוון שביתה. עכשיו יש מה שנקרא חבר נאמנים, אנשים שבאים לאוניברסיטה כאילו לתמוך ולתת כסף, כאילו לתרומות. עכשיו תכננו כמה דברים לעשות אנחנו בהם ביחד. אחד, כאילו לצאת באפגנות ביום הזה שבו מגיעים את החבר הנאמנים, ולדבר אותה, כאילו ללכת לשם ולתת להם להרגיש שיש משהו לא בסדר באוניברסיטה. וזה צורה מצורות של הלחץ שאנחנו יכולים כאילו לתת לאוניברסיטה, כאילו להרגיש שהם צריכים לדבר אותנו. אוניברסיטה, אם הם לא רואים כוח ושילוב ידיים מסביב, כאילו כל הוועדים יהיו ביחד ויעבדו בצורה מיוחדת, כאילו ביד אחד, בשילוב ידיים, זה הדבר היחידי שיכול לשבור את האוניברסיטה ולתת לה לבוא ולדבר אותנו, וכאילו לחשוב על העסקה ישירה לעובדים. לפני שבוע אני נפגשתי גם כן עם אחד, נפגשתי עם אחד מהפרופסורים שהוא אמר לי, כאילו, הדגיש את עצמו, כאילו הוא אחד מהסנאטים, מהסנאט הקטן, מה שנקרא בתוך הנהלת האוניברסיטה. והוא אומר לי, עכשיו מתרחש, בתוך האוניברסיטה מתרחש דיון בהנהלה בשביל לעברתכם לעסקה ישירה. זה סימן שכל הדברים שאנחנו עשינו, בכל שבוע היינו מוצאים הפגנה, אירוע אחד במאי לשנה שנייה, הצלחנו לעשות את זה באוניברסיטה, וזה גם כן, משם התחיל הדיבור על המרצים, כאילו, שהם יתחילו כאילו ללחוץ בקשר לעסקה ישירה. עכשיו גם כן אחד מהחברים פה אמר לי שיש מפגש בגודת סטודנטים שהם מדברים על זה, שהם רוצים לשפוט. אז אני רואה שהדברים מתקדמים. מכל הדברים שאני אמרתי, מסתבר משהו אחד. כל מאבק שצריך להתחיל ולהצליח, הוא צריך קודם כל לתכנן. צריכים לבנות פרויקט כאילו למאבק ולתכנן אותו טוב. התכנון הוא דרך הצלחה, ואני חושב כאילו בן אדם רוצה לסלול לדרך שלו ולהגיע לזה, ללכת על התכנון ולשים אסטרטגיה הכי חשובה, שיהיה לו אסטרטגיה איך לעשות, כאילו בן אדם צריך לבנות בשכל שלו את הדרך איך לעשות ואיך להמשיך, ואיך כל פעם מתגלגלו את המאבק שלו, איך הוא יכול לכתוב הצלחות. ואני מקווה עד שנה הבאה מקסימום שאנחנו נהיה בעסקה ישירה בתוך האוניברסיטה. אני גם כן, אני פעיל בקואליציה ארצית לעסקה ישירה. בשנה שעברה ואפילו בשנתיים האחרונות אנחנו עשינו הרבה פרויקטים. עשינו צעדה לבית הנשיא בזמן של הבחירות, כאילו בתקופה שבוע לפני הבחירות, צעדנו, הלכנו מתל אביב לכיוון דרום, לקיבוץ בדרום, ואחר כך חזרנו בחזרה לכיוון ירושלים, לבית הנשיא.
והכוונה הייתה שלנו שאנחנו יכולים כאילו להעביר לחברי כנסת תזכורת ולשים על ה, כאילו על השולחן שלהם היומי, כאילו על הסדר שלהם היומי, שהם צריכים להתעניין בעובדי קבלן, בכל עובדי הקבלן, כאילו להתעניין, לשים את זה בסדר העדיפויות שלהם, שהם יתחילו לעבוד לכיוון, כאילו עברתם להעסקה ישירה. חוץ מזה עשינו, עשינו דהורים ברכבת, זה שעלינו על הרכבת מבאר שבע ועד לצפון לחיפה, ותוך שאנחנו ברכבת הצגנו לנוסעים סרטונים על עובדי קבלן, על המקרים כאילו מכמה תאגדויות ועל הפגיעות של הקבלן בעובדים. הכוונה שלי, הקואליציה היא גם כן גוף שיכול לעזר בו כאילו במאבק הזה. אנחנו גם כן כל שבועיים באים בו בסמינר הקיבוציים, יש קבוצת מנהיגות של תל אביב בקואליציה. אנחנו גם כן רוצים אנשים שכאילו שיש להם את היכולת לעזור בהקמת קבוצות, שהולכים להקים כמה קבוצות בתוך הארץ. רוצים אנשים כאילו שיתנדבו לעזור לעובדים האלה, ללמד אותם איך להתמודד כאילו על עם הפגיעות של הקבלן, איך לקרוא תלוש. סטודנטים יכולים לעזור בדבר הזה מאוד מאוד טוב. עוד משהו אני רוצה להגיד בקשר לאגודה. בקשר לאגודה, בשבוע שעבר, בשלוש במאי הייתה הצעדה באוניברסיטה, ועל ידי היה אור, אתה היית על ידי, נכון? אתה זוכר שדיברנו עם יורת של האגודה שם, והשאלה ששאלתי אותה, למה את לא רוצה כאילו לקחת את הצעד הזה בשביתה? והיא ענתה בצורה כזאת, אני יכולה כאילו לשביט את הלימודים מחר, אבל מי יכול לתת לי כאילו שהמרצים לא ייכנסו כאילו לכיתות. אם המרצים נכנסים לכיתות, אז מה קורה פה? הסטודנטים נכנסים אחריהם. אז אם הם כאילו עושים שביטה, אז יכול להיות שרק 50 בן אדם יוצא לשביטה והשאר לא יוצאו, אם המרצים לא כאילו לא משתפים בעולה. אז פה אחד היה כאילו שם את הראש שלו על השני, כאילו סומך על השני שיעשה את זה קודם. עכשיו בתקופה האחרונה אנחנו סידרנו את זה, ואנחנו הלכנו לכיוון המרצים ודיברנו איתם על זה, אמרנו להם, אתם צריכים לקחת את הצעד הראשון, אתם הגוף החזק בו, כאילו באוניברסיטה. סטודנטים גם כן, יש הרבה שלא יודעים בכלל על המאבק, ואנחנו יצאנו כאילו למבצע כזה, להיכנס לכיתות ולהתחיל לעלות במודעות הסטודנטים שם על המאבק, וכאילו שהם יבואו בשביל לתמוך בעובדים, כאילו להעסקה ישירה. מה שרציתי להגיד, צריך כאילו לקשר בין כל המאבקים כולם ביחד, וזה יקרה אני חושב מדרך הקואליציה, מה שהיא עושה, שהיא מנסה כאילו לחבר את כל המאבקים ביחד, כי המורכבות של הקואליציה מכל התאגדויות של העובדים כאילו בארץ, כמו מורות, כמו עובדים סוציאליים שם בקואליציה,
עובדי קבלן, עובדי קבלן מכל הסוגים. אני חושב מתוך הפעילויות שהייתה בשנה שעברה, זה דחף את ההסתדרות לקבל את העניין הזה של עובדי קבלן עכשיו, ואחרי הרבה פעילויות שאנחנו עשינו בתל אביב, בכמה מקומות בירושלים גם כן, היו רוצים לוותר את עובדי עיריית ירושלים, אם אתם זוכרים. לקחו את העובדים כמו קלף מקוך, כאילו בירושלים, בעירייה, אמרו שהם מבטרים את העובדים אם האוצר לא משלם להם כסף. אז הקואליציה הלכה לשם ועמדה מול זה עירייה והפגינו, ועד שזה הכריח את העירייה לחזור בה מהאיום שלה. בואו צריך כאילו לחזק את ההתנדבות, לעזור למאבקים בארץ. סטודנטים יש להם תור גדול, אנשים שיכולים כאילו, שמבינים בחוקי עבודה, בדברים שיכולים לעזור ולהסביר לתאגדויות, לעזור להם איך לקדם את המאבק שלהם. גם זה, אני חושב, דבר שהוא יכול הרבה לעזור. בסמינר הקיבוצים, אני חושב, יש להם את היכולת, כאילו, בגלל שהם הצליחו להעביר את העובדים של הניקיון, עובדי קבלן להעסקה ישירה, אני חושב, הם יכולים כאילו, להתחיל עם אוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטאות אחרות, כאילו, להתחיל לריץ את הדבר הזה, כאילו, לדבר עם איגודת סטודנטים באוניברסיטת תל אביב, לראות להם איך לעשות, שלא לפחד, כאילו, שזה יצליח, ושיגידו להם שיש סטודנטים, מה שאני יודע, ב-2010 הצליחו, כאילו, היה להם כוח חזק, שהם הצליחו גם ב-2007 לקבל הרבה הישגים בשביתות שלהם, ואני חושב שהם כוח אדיר והם הכוח לשינוי. אם יכולים להפוך את הכל, אם הם מתערבים כאילו במאבקים, והם יכולים לשנות הרבה. עם כוח חזק. תודה רבה לאלי.